שמן. יצא לך להכיר מחבל? מה אתה רואה, חושך? עוד כמה זמן את רוצה לחיות? אתה יהודי? אתה מדמיין את בת הזוג שלך עם מישהו אחר? את שומעת קולות? איזה שבט הכי טוב בסניף. עכשיו תראו את זה טריק. 200 מעלות בנים, אבל 200 בתכלס מעלות בנים האלופים. איזה שבט הכי טוב בסניף? מפילים! איזה שבט הכי טוב בסניף? זה שאנחנו שבט ניצנים. היידה ניצנים! איזה שבט? איזה שבט הכי טוב בסניף? לא הייתי אומרת שבט, הייתי אומרת נחשון. פשוט הכי טובים. אנחנו פשוט יותר משבט, אנחנו... לא אין ספק בכלל, ברור ש... אפשר שנחשוב בתחושבת. רגע. עלה לי לראש ששבט הרועה יכול להיות הכי טובים? לא! מה פתאום? שבט זרעים, תשפר, ושבט נבטים תשפר. let's go! הכי טוב. מה עושים בשבץ? חושבים. עושים בשבץ. שלב עוד מעט נתחיל להגיד, עוד מעט. תשמע, יש כל כך הרבה דברים. ככה הרבה דברים. נתחיל ב... זהו. לא עושים כלום. מה עושים בהשבצי? אוכלים פיצה ומשרתים. לא עושים כלום. מה עושים בשבץ? מדברים, דנים על דברים? מה עושים בשבץ? זו שאלה מעניינת. אני גם קהל לעצמי לפעמים. מה שבץ? מה המטרה בעצם? נראה לי בעיקר מסתכלים על ההצגה הכי טובה. באמת לא קשה בטיולים? זה תלוי איזה טיולים, נגיד במחנה הרואה שיהיה. רוב הטיולים שלי בסניף הם לא קשים. הם לא קשים כי יש עיתונאים. באמת לא קשה בטיולים? ברור שקשה. פה אומרים איך נכיר. באמת לא קשה בטיולים? מה זה טיולים? שזה הכיף זה לא... לוקחים את זה לארוחת בוקר. בלי מלח, כאילו. בריצת בוקר יש. אני אתן לך. קשה בטיולים. זה טראומות, זה חוויות שמצלקות אותך אחרי, ואתה שצריך להתמודד עם זה. וואלה, טיולים? טיולים זה הדבר הכי קל בסניף. זה יותר קל מלטפות כוס. זה יותר קל מלהרים את הקיוסק נחשון. אני חייב להגיד, באמת. טיולים זה אחד הכיפים ואחד המומלצים, אני ממליץ בחום הלב שלי. באמת, אחד הכיפים. סוג מדריכה, היית מגדירה את עצמך? אבל אנחנו נחשניסטיות, שזה פשוט רמה מעל. 2. 10. איזה סוג מדריכה היית מגדירה את עצמך? שמע, אין מה להגיד, כאילו, אנחנו בערך המדריכים הכי טובים של הסניף הזה. גם של השבט הכי טוב. כן, כאילו, מה? אין תחרות בכלל. כן, הלכנו. איזה סוג מדריך היית מגדיר את עצמך? עייף. איזה סוג מדריכה היית מגדירה את עצמך? מסורבת? וואלה, מדריך כיפי, קליל, צחוקים. אתם יודעים, וואלה, בני עקיבא. יש תקציב. לא. בוא נגיד את התשובה ביחד. בוא נגיד ביחד את התשובה. לא, פשוט לא. כאילו, אם אתה רוצה... מה פתאום? תרמו לנו. יש תקציב. בטח, יש מלא תקציב. פשוט כל יוצא הקומונרית לא עושה לנו בירת. יש תקציב? לא. יש תקציב? תלוי מה שואלים. אני חושבת שלהלל יש מלא כסף ולא ספר לך. חד משמעית. ולשאלה הגדולה, אתה בן גיל הרמב"ם? רמב"ם חד משמעית. חד משמעית רמב"ם. ולשאלה הגדולה, אתה בן גיל הרמב"ם? כאשר רמב"ם. אתה בן גיל רמב"ם, אתה בן גיל רמב"ם. באמת, אם שואלים את זה, אני חושב שאתה בן גיל רמב"ם. של ישראל מתחילה כמעט, כל שהיא הולכת ורבה